happy to see you אם תישארו איתנו. Willkommen, bienvenue, welcome in cabaret, au cabaret, du cabaret. Meine Damen und Herren, Mesdames et Messieurs, Ladies and Gentlemen, уважаемые дамы и господа, señoras y señores, כולכם. Willkommen, bienvenue, welcome in cabaret, au cabaret, du cabaret. Hey, hopla! מה זה שלאגר בתיאטרון? שיחקנו את כנר לגג, אני חושב, איזה 580 מצגות, וכאשר יש שלאגר, בדרך כלל בינואר, קונים כרטיסים לאפריל, למאי וכך הלאה. ואני בא להצגה יום אחד, אני רואה חבר שלי, בולגרי כמובן, בולגרי מיפו, אני רואה הוא עם שני כרטיסים. תמיד בקופה בתיאטרון היה כתוב כל הכרטיסים סולד אאוט, הכל, והוא יוצא עם שני כרטיסים. אני אומר לו, איך אתה מצאת? הוא אומר, תראה מה כתוב פה, מקום על הרצפה. הבנתי. מישהו יושב שם, מספרים לו, מישהו מלא פול עד אפס מקום בתיאטרון הקאמרי, ועל ידו מקום ריק. אז הוא לא יכול לסבול את זה. הוא אומר, אני כמו משוגע, עמדתי בתור 4 חודשים עד שמצאתי כרטיסים, ופה עוד מעט הצגה צריכה להתחיל. אז הוא אומר, גברתי, תסלחי לי שאני מפריע, אבל למה יש פה מקום ריק? אז הוא אומר, זה מקום של בעלי. אז הוא אומר, למה לא בא? מה זאת אומרת? כי הוא נפטר. בסדר, הוא נפטר, אז נותנים את זה לשכנים שלך, לקרובים שלך, לידידים שלך, למשפחה שלך. אז הוא אומר, איך אני יכולה? כולם בלוויה. Master of the house, בעל הפונדק. בונה מסייר, שמן הבוץ, את מגפיך שבתחלוץ. כמה כבד מסעך, אנו נקל כאן על המקחה. אנו נבשל עגל מעולה, כל פרט קטן נשמר, הסיפוק מלא. המזון מדהים, לחם לא יחסר, טחון הכל ביחד ויצא בשר. יש כליות של סוס, יש כבד חתול, ונקניקיות שקצת עושות שלשול. לבלות אפשר כאן לילה, סוויטת הכלולות תרעד. המחיר הוא נוח רק עם כמה תוספות בצד. אקסטרה לכינים, אקסטרה לסבון, 2% יותר לחדר עם חלון. פה עושה קיצוץ, שם מוסיף דבר, עוד 3% אם החלון נסגר. המחיר אמנם קבוע, אך יש לנו הרבה שיטות לסדר הריח, החשבון תופח, זה ממש מתאים אותו לראות. איי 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 בעל הפונדק עוד מסתיר פניו, לא מוכן שמישהו יפסח עליו. טוב לעניים, טוב לעשירים, איש רחום ופילוסוף וחברים, חוש הומור רופא לנפש, את הכל להם נותן. עלובי הרפש, אין בכלל מראה יותר מסכן. אשתי מדאם תנרדיה, תיקי דיין בבקשה. לפני שנים חלמתי על נשיא, הנשיא זה אני. אבל הביטו לרחם עליי צריך. מה לרחם? מה לרחם? מטומטמת. בעל הפונדק, מציאה קטנה, איש רחום ופילוסוף ובן זונה, מוח של שועל, תחת של וולטר, משחק אפולו אך גומר מהר. איזה צחוק עשה הטבע, שהזימן לי כאן מקק, אני מקק. יש שאני חיה ואין לי על בעל הפונדק. בעל הפונדק, בעל לי ברכה, איש רחום ופילוסוף, ממש בדיחה. טוב לעניים, טוב לעשירים, סתם חנפן צבוע כי של שיכורים. נברך גם את הבעל, נברך גם את אשתו, כל אחד ירים כאן וידחוף לו בישבן.
רבה. ובכן, השיר ששרתי אותו קרוב ל-670 פעם, וזהו On the Street Where You Live, ברחוב בו את גרה. כבר עברתי בו פעמים לרוב, ואף פעם לא הרגשתי מה יפה הרחוב. אך היום אני בין העננים, כי עדה פה את גרה ילדה. היש עוד רחוב עם ריחות לילך, היש עוד רחוב נפלא כזה בכל הקרב. איפה עוד בעיר עפרוני ישיר, רק ברחוב בו את גרה ילדה. כי טוב לחוש ולדעת, זה הרחוב שבו גרה את. כי טוב לחשוב שקרובה את, והיא יכולה לצאת החוצה כל שנייה. כל איש מביט, לי זה לא אכפת, כי קרוב אני לבית שבו גרה את. אם הזמן חולף לא אקח ללב, כי עדה פה את גרה ילדה. בי כל איש מביט, לי זה לא אכפת, כי קרוב אני לבית שבו גרה את. אם הזמן חולף לא אקח ללב, כי עדה פה את גרה